Inshallah. הביטוי הזה של לוסי אהריש לא יורד מהכותרות, גם בתקשורת הערבית. אז בואו נצלול פנימה, לעומק. אינשאללה. Inshallah. אין זה אם, שאה, רצה, ואללה זה פשוט האל, או אלוהים, או אללה. כמו אם ירצה השם. את הפועל שאה, אתם בוודאי מכירים מהמילה מה שאללה, בלי עין הרע, שזה בעצם מה שהאל רצה. אז כשאדם אומר לכם, אינשאללה ניפגש מחר, מה זה אומר? זה כן, זה לא, אולי, גם וגם וגם. גם בקוראן זה מופיע, כן. בואו נראה למשל את הפסוקים הכי מפורסמים בפרשת המערה, סורת אל-כהף. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. ואל תאמר על משהו, אני אעשה זאת מחר, אלא אם ירצה האל. כלומר, הפסוקים האלה נחשבים למקור העיקרי למנהג המוסלמי או לחובה לומר אינשאללה כאשר מדברים על תוכניות לעתיד. בשפה הערבית הביטוי אינשאללה הוא יומיומי. הוא משקף את תפיסת העולם שלא הכל בשליטתנו. כי האדם יכול לתכנן, אבל אללה הוא זה שקובע. לפעמים מילה אחת פשוטה נשמעת אחרת באוזניים שונות. אפילו המילה Inshallah. שנאמרת מיליוני פעמים ביום בכל העולם, יכולה לעורר רגשות עזים ולשמש מראה לחששות ולפחדים שלנו. זה קורה לא בגלל המשמעות המקורית שלה, אלא בגלל הטון שבו היא נאמרה, ובגלל המטענים שהיא נושאת איתה במציאות המורכבת של ימינו.